אמרת ש כשלקחו אתכם לג'אדו, אז הבוס של אבא, זה שהיבואן, אותו לא לקחו. אז הייתה איזה מחשבה אולי לנסות, להסתתר, לברוח או משהו, או אם אומרים ללכת אנחנו מתייצבים כמו כולם? הייתה ידיעה, אמרת לך אבא שלי כבר הכין את הדברים, את הבחורה הזו ישנה בבוקר ולא ראיתי אותה למחרת. אחרי זה הגיעו המסעיות מול הבית שלנו, מסעיות, והתחילו להעמיס את הדברים, לא לקחת כלום. שאני מבינה שמבחינתכם מה שהכנתם בעיקר זה עצים, הריחיים של סבתא, ומכונת התפירה. ומכונת התפירה כן. של אמא, אוכל לא, לא אוכל, לקחתם? חיטה לקחו. כל הדברים היבשים. יבשים, דברים יבשים. אולי גם סנדוויצ'ים, אולי משהו בשביל... לא ידעו, לא ידעו לכמה זמן, לא ידענו גם. אני מספרים שלא ידעו. אז עלינו למסעיות. לא, קודם כל עלו את כל הדברים האלה, ועל הריחיים לא רוצים, התחילו להתלונן, ועל זה התחילו להתלונן, הגענו לארגז, לארון הזה. זה שוקל טון, אני חושבת. ואי אפשר להרים אותו. אבא שלי אומר, אני לא אצא מפה, רק איתו. מלחמה, ובסוף... עם מי? עם הנהגים שם, עם ה... אחראים. איטלקים? אולי איטלקים, לא יודעת, השיצ'ליאנים גם שם היו. בשום אופן. בסוף הוא עלה את הארון הזה. אולי 20 איש עד שיעלו אותו. וזהו. עכשיו, העלינו את כל ההורים וילדים ומשפחות, וכל הילדים עלו על הרגליים של ההורים. כמו עזים. אין מקום. דחפו כמה שיכול להיות ברור. כל המשפחה שלכם הייתה, זאת אומרת, כל המשפחה, סבא וסבתא, סבא והדודה וסבתא, והמשפחה, והשכנים מסביב, כל השכונה. אח של אבא, גם, ואימא של אבא. אימא של אבא, אח של אבא, ב, לא בברצ'י. הם לא באו לי, הם לא היו. רגע, לא היה לאבא גם אח אחד בבנגזי? כן, היה אח אחד כן, בצרפת? היה לו אח, כן, הוא. אחד בברצ'י? כן. כן. ואחד כן, בפריז. כן, אבל הוא לא במסעית שלנו. הרי היו איזה 20 מסעיות כאלה. ואנחנו בוכים, אין לנו מקום לרגליים, עייפים. היה משהו שאת לקחת איתך, איזו בובה או משהו ש... לא לקחנו כלום. היה לך לא, חשוב? לא. דווקא הייתה לי אחת, אמא שלי הכינה אותה. ועם הזריזות, יאללה, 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 לא לקחתי אותה. אבל אני רוצה לחכות אותה עוד פעם. זה לא בא בהפתעה, נכון? הגירוש, אתם ידעתם עליו מראש, כי אמרת שאבא הכין דברים. לא, לא הכין הרבה זמן. כשהגיעה הידיעה שצריכים להתכונן, אנחנו יוצאים, אז אבא הכין כמה דברים, תוך כמה ימים, מה יש לארגז הזה? וכולנו נסענו ונסענו ונסענו ונסענו. זה מרחק עצום, נכון? מרחק עצום. כי ג'אדו זה 200 קילומטר מדרום לטריפולי, וטריפולי מבנגזי זה מעל 1,000 קילומטר, אני חושבת. נסענו, אני חושבת, 4-5 ימים. במדבר כל הזמן? במדבר, לפעמים יורדים. לא על כבישים סיולים. בסערה יורדים קצת לשירותים, ושוב פעם מעמיסים אותנו כמו כבשים. ואוכלים בעיקר אבק. אבק. אם יש משהו לאכול, נותנים. אם אין משהו לאכול, ממשיכים, אם ממשיכים. זה גם, זה גם בטח נורא חם, נכון? זה היה מסעיות פתוחות? לא, סגורה מלמעלה. הרמורקיו מאחורה הוא פתוח. רק האנשים. אבל גם בטח היה ממש חם, כי היה צפוף. חם, צפוף. והילדים אחד על ההורים, ואחד מרגיע את זה, ואחד מרגיע את זה, ורבים הבנות ביחד, והבנים רבים, ואי אפשר, ואנחנו לא יודעים לאן הולכים. לפני שנסעתם, הספקת להגיד שלום למישהי מהחברות שלך הערביות, לא, לא, התחבו, או אחרות התחבו, אלה התחבו, שלא לקחו? כנראה התביישו, התחבו. שראו רק הגדולים, הילדים לא רואים אותם. כנראה שכאב להם בלב. יכול להיות. לא ידעתם לאן לוקחים אתכם, נכון? את השם ג'אדו לא שמעת. לא, אז... לא ידענו, אני, במיוחד אני לא יודעת. הילדים, אנחנו לא ידענו.
אנחנו עם ההורים, איפה שההורים, איפה שאנחנו. וככה זה נמשך ונמשך ונמשך. עד שהגענו למקום, עצרו המסעיות. שזה די כזה באמצע שום מקום, לא? ג'אדו. באמצע שזה מקום. אבל מה היה שם? היה שם כמו מחנה, אני חושב... זה היה קודם מחנה צבאי איטלקי. היה שם מחנה כנראה. אורך מפה עד, לגן שעשועים שלנו פה. ארוך, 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 ארוך. משני הצדדים. אני לא יודע, את הסמיכות האלה, אנחנו שמנו או היו? כמו היו חדר שם, מיון. כי היו שם כאלה צריפים ארוכים. ולא היו מחיצות פנימיות, אז ככה כל משפחה רצתה להפריד בין אחת לשנייה, אז כנראה שהאנשים שמו את הסמיכות. זה כמו, את רואה, היה חדר מיון, למשל. כן, הפרגודים האלה. כן, ומפה. אני לא יודעת, אני לא ראיתי את זה מסידר. אז היו מוציא, עד שנכנסנו לשם, התארגנו, הביאו את הדברים, אבא שלי שם את הארון הזה מחוץ, לא הכניס. סבתא שלי הכניסה את הריחיים עם השקיות שזה. בהתחלה היה זה, יכלנו לנסה. המכונה התפירה גם הייתה אצלכם? כן, אמא שלי גם כן שם, אבל היא גם השתמשה קצת. בגדים שלכם הספיקו לקחת? כן, ארגז, היה ארגז, שמנו אותו שם. אפשר לשבת עליו גם. אז זה אני ואחותי. רהיטים אבל לא. לא, איפה רהיטים. שום דבר, הכל נשאר איכשהו. כלום, בקושי לקחנו כמה סמיכות וכמה דברים. אבא ביקש ממישהו מהשכנים שישמרו או משהו? או שמו אצלם דברים לשמור? שום דבר, אפילו לא סגרו את הבית. הכל נשאר, הארון בגדים, הבגדים, הדברים. כלום לא לקחנו, חוץ כמה סירים. כמה אלו זה, חיטה, אורז וזה וזה וזה. ויצאנו, הגענו לשם, שמנו אותם. אז עשתה סבתא שלי מחמר, מחול. עשו מין זה, חור כזה, כן, חור כזה. שמו שלושה אבנים, אבא שלי פותח כל פעם, לוקח את זה, שם את זה עד שיהיה. זה מבשל. לא הבנתי, זה כאילו עשו מין חמר מקומי שמזה בנו מין תנור כזה? כן, עשו חור ברצפה ככה גודל ושמו חמר פה, לא חול, אלא חול אדום עם מים, ריפדו קצת, קודם כל שמו קצת חול, אחר כך שמים את העצים, כנראה שהביא אבא שלי אולי הביא גם נפט, אני לא יודע. ושמו אותה שלוש מלמעלה, שלוש אבנים ככה. לא אבנים, מהחמר. שאפשר לשים את הסיר. על זה עמד הסיר. שיראה, שיעביר. זה כמו, שיעביר, כאילו, כמו הרשת של הגז שיש כן, היום. כן, שיעביר. ואחר זה עם עגול כזה ולשים את הסיר. חייב. אז אוקיי, מבחינת תנור היה לכם ואפילו עצים לחימום כן, היה לכם, בהתחלה וסירים זה... היה. הבעיה היא רק מה מבשלים בסירים. כן, מה שלקחו. אז שזה כמה הספיק? קצת, שבוע, כמה הספיק, לא... גג, שבועיים. אז היינו שמה בפחד גדול מאוד. היו נכנסים הגרמנים עם הסטיבלי הזה, עם המגפיים הארוך הזה. שומעת את הכל עם הפנס שוט ביד. אנחנו כל הילדים לפעמים יושבים כמה ילדים בחדר, זה אחרי שהתמקמנו כבר, יושבים כמה ילדים, יושבים בביתן הזה כמה ילדים ביחד, מספרים סיפורים ואנחנו שומעים מאותו נכנס מקלל הגרמני? כן, עם הקאפו היהודי. יש לו ברירה? הוא מלווה אותו. מלוכלכים, עם הכנמת, מי צריך אתכם, יגיע סופכם, יתחיל להגיד כל מיני דברים. ואנחנו שוכבים אחד על אחד,
שלו ישמע אותנו וירים את זה ויראה. אני מניחה שלפחות למזלכם לא הבנתם מה הוא אומר. אם הוא דיבר בגרמנית, אז בטח לא... כן, אבל אלו שתרגימו, שלא יודעו, כנמת וזה. היה כנם, כמין. זאת הייתה הבעיה העיקרית, נכון? כי מיד היו כנים, ואז גם עם הכנים מגיע הטיפוס. ראיתי אחד. ואמרנו צריפים גדולים כאלה שרק סמיכות מפרידות ביניהם, זאת רק סמיכות, מחלה רק מדבקת. מחלה מדבקת, אני גם חליתי בטיפוס. איזה? יש טיפוס בטן וטיפוס בהרות. לא יודעת איזה טיפוס, אבל אנחנו עם הכינים, יום אחד באו לגלח את כולם, והיה לי שיער, זה משהו. יש לי הבת שלו, אותו שיער שלי. טלטלים? טלטלים עד כאן, מאוד יפים. כשהיא נכנסת אליי, אני אומרת לה, אני רואה את עצמי עכשיו. וגילחו אותנו, ואנחנו ברחנו, והתחבאנו, ו... את זה עשו היהודים עצמם, כאילו בתוך המחנה כדי... הכריחו, מה זה? כדי למנוע את הטיפוס. כן, גילחו את כולם. היו מוציאים את הגברים לעבוד בחוץ. זה כמו אני ראיתי בחצור הגלילית, גרנו שם, שאנשים לוקחים את האבן מפה, שמים אותה שם. מה שנקרא עבודה יזומה, סתם להעביר מפה לשם. עבודה יזומה, שאלתי את בעלי, מה העבודה הזאת? אומר לי, זה שלא התנוונו. אז אמרת לו, כמו ג'אדו היה ככה. היו לוקחים את כל הגברים. עם השוט הזה, עם הזה, עם הצעקות שלו, עם העלבות. את רק שומעת את העלבות, לא חשוב, הבנת, לא הבנת, הוא כילל. מבינה? רוב הזמן אבל מי שהיה לכם קשר איתו זה האיטלקים, נכון? השומרים וכולי היו איטלקים. כן, היו איטלקים, כן. והתייחסו? התייחסו לא טוב. כולם? כולם. ואני, עם דוד שלי, אמרת לך שהוא חצי עיוור, כמעט עיוור. דוחפים אותו, אח שלי, מה שלי. הם דוחפים אותו, ואני בתור ילדה רחמתי עליו, אני לוקחת אותו. אני עוזרת לו, אני והוא מפה לשם. נותנת לו את האבנים, לוקחת אבנים, כל הזמן דוחפים אותו, מפילים אותו, מעליבים, יורקים. הם לא נחמדים בכלל, בכלל לא נחמדים. שבדרך כלל על האיטלקים... שומרים איזה... כן, אבל לא ממש כלל... איטלקים אולי לא איטלקים, אולי צ'צ'ריאנים כאלה. בדרך כלל באזורי כיבוש תמיד מתארים את החיילים האיטלקים שהם היו נחמדים ובסדר והם מוכנים לעזור וכו'. וכאן יכול להיות שבגלל שאמרו שמפקד המחנה שם האיטלקי, בגלל שהוא היה אנטישמי, כן. אז יכול להיות שזה השפיע כן. על כולם. היינו, היה לנו מצב. אחר כך גילחו את כולם, אני ועוד בת, ברחנו, התחבאנו. איפה שלא יהיה מצאו אותנו. אני זוכר את היום שבחור זקן אחד, בתוך המחנה גילחו אותו. הורידו לו את כל הבגדים. מה אני אגיד לך, אלוהים? הכינים ששרפו את הבגדים שלו, הכינה כמו אורז. אורז, מסכן, אכלה לאכול את כל הגוף שלו. השאיר אותו ערום, עד שמישהו נתן לו משהו ללבוש מלמטה. ככה היה. אז בסוף גילחו לך את הראש? כן, ברור, תפסו אותי, ברור. סבתא שלי זקנה. אמרה להם, למה, אני זקנה, סיר, גילחו. את לא רואה בן אדם עם שערות. כולם, גברים, ילדים, נשים, ילדים, כולם. כולם קרחת. מה זה, חזרתי אני ככה כמו... זה לפחות עזר אבל? זה שגילחו זה עזר קצת שהיו פחות כינים? אני לא ראיתי כינים עליי. לפני כן כן היו. לא ראיתי גם. גם לפני זה לא היו עליי? אני לא ראיתי כינים, אני ראיתי רק על הבחור הזה. אני ראיתי רק על הבחור הזה כינים. אני לא ראיתי כינים. אמרו, הם כינים, אמרו. אם אמרו, אז זה נכון.
זה גם הרי נורא מדבק, גם אם... גם פה בישראל, בגן. אבל שם אתם הייתם גם כל כך קרובים, וגרתם כל כך הרבה אנשים בצריף אחד. אולי, אני לא ראיתי, אולי גירתי, אני יודעת, זכרת. אבל את זוכרת, את הגילוח את זוכרת. את הגילוח. בכית? בכיתי. מה בכיתי? איזה שיער! אני רואה את הנכדה שלי, אני אומרת, אני הייתי ככה. טוב, עכשיו אני צובעת. אבל הוא צמח אחר כך עוד פעם, אותו דבר. ליד הוא צמח, כן. ליד ליד הוא צמח. טוב, שם נשארנו, אני יודעת, שנה וחצי או יותר. בג'אדו. שנה וחצי? כן, אני חושבת יותר משנה אישה. שנה, לא יודעת. בדיוק לא יודעת. אני חשבתי שפחות. לא, לא. שנה, שנה. אבל אתם הרי ילדים. נכון, את ילדה שם, את ילדה בת 9. לימודים לא היו, אז... כלום לא היה. אז מה את עושה כל היום? כל הזמן אנחנו משחקים. במה? היה שם במה לשחק? ביום לא. בלילה. דווקא בלילה? כל המחנה ריק. אין אנשים, אין שומרים, אין כלום, אולי הלכו לישון. אז היינו הולכים מחבואים, יוצאים מהמחנה שלנו, מחבואים, יש אבנים גדולים בכל מקום, אנחנו מסתתרים אחריהם. היו הרבה ילדים שהכרת עוד קודם, נכון? כן, שהיו מהשכונה. ובאו איתנו גם, כן. וגם ילדים שלא הכרת. כן. יש הרבה, אני הכרת, עכשיו נפטרו גם. חשבתי שאחד, אני לא יודעת אם הוא נפטר, לא שמעתי עליו. ושיחקנו, אנחנו ילדים, איפה שזה, אבל כששומעים אחד נכנס, כבר רצים לאיזה פינה, זורקים אחד אחד השני עד... היה... עד שהוא הולך. כשהוא הולך כבר אנחנו. יש לי דודה שלי שאמרתי לך, היא הייתה בריון בחודשים הראשונים. היא התחתנה מבוגרת. והיא לא יודעת, היא הלכה לאזור המקלחות שם. אני לא יודעת מה, הלכה לפני המפקד הזה או לפניו, דחף אותה. נפלה. הפילה את התינוק שלה. והיא מבוגרת. מזל שהייתה מיילדת שם במחנה שלנו, היא עזרה לה. ועד מותה לא הצליחה להביא ילדים. וגם כשקיבלו כסף מג'אדו, היא לא אמרה. ולא קיבלה כלום, ואתה אני אמרודה. אמרת לך בעלה, אשתם, מרוויח היום 2 לירות? קודם נגמור אותם, מחר ירחם השם, תלך תעבוד. בשביל מה לנו. מסכנה מתה, אפילו קצב לקיבלה. שם סבלנו מאוד, מאוד סבלנו. כל מה שאוכל שני. זה הוא בא לג'אדו. מי? פרג'ון זה. הביא לנו 2 שמיכות. המשפחה שלו גם הייתה שם? לא. קרובים שלו? לא, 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 אף אחד. והביא, אני זוכרת, הביא 2 שקיות, אחת שקית. שקים. שקים. לא שקים ממש, שקיות כאלה. האיטלקים שם, החברים שלו כנראה, הביא לנו אחת סולת, אחד חיטה ואחד אורז. זאת אומרת שלפחות הריחיים של סבתא היה להם שימוש. כן, הריחיים, כן. את זה אני זוכרת גם. השמיכות חזרנו אותם לישראל, חזרנו אותם לבן גזי. אמנם עם הקרנטינה הזאת הרי הכניס אותנו כשחזרנו. אחר כך אמרו שזהו, המלחמה נגמרה. רגע, שנייה, עוד לפני זה. נדמה לי שעל גבעה מחוץ למחנה הייתה איזו מכונת ירייה. את זוכרת דבר כזה? את האמת לא ראיתי. לא ראיתי. מישהו מכם יצא? ככה התגנב החוצה מהגדר של המחנה? כן. אתם הילדים הייתם יוצאים? גם אני. לא, יש בחור אחד שהוא התיידד עם השומרים. היה מתחת לגדר, חופר קצת, ועובר לכפר ערבי. היה שם כפר ליד? כפר ערבי, אבל הם לא מדברים ערבית שלנו. אי אפשר להבין אותם. יהודים אומרים קודאי, קודאי. אז היה קונה כל מיני דברים.
אז אבא, אמר לי אבא שלי, אמר לו אבא שלי, אז זה יופי, כבר מצאתי פתרון. אשתי תופר את החולצות האלה, בוא ניקח להם. לא אומר לו, הם ערומים. אין להם בגדים, שמים ככה, מכסים את זה. אבא שלי שמע, אמר לה, תתפרי. לקח את כל מה שתפרה, והלך אליהם. אבל לא מדברים ערבית. אומרים לו, ממש עד כדי כך שאי אפשר היה, זה לא אותה ערבית? אי אפשר להבין אותם, אי אפשר, אני לא הבנתי אותם, וגם אבא. זה לא ככה. אומר, לא? לא, הם שאלו, אלו, בכמה, אמר. ואת יודעת מה זה, הילדים ראו את הבגדים האלה, איזה שמחה, והתחילו לשים עליהם, והתחילו זה. אני ראיתי אותם, רק חתיכה, בחורות, חתיכה פה וחתיכה פה. גברים, רק חתיכה בת, קשור. אין. ובסוף תפסו אותו. פעם הבת שלי הלכת. רגע, אבל במה הם היו משלמים? אורז, כן, מחברים כאלה. שזה היה בטח זה היה שיפור, חשוב לנו, אנחנו. שיפור אפילו, גדול. אפילו לעשות לחם ככה, בלי כלום, הקמח, אפשר לחיות. אז ואבא שלי סיפר לי, ואני התגנבתי אחריו, והלכתי לראות בדיוק. אומרת לך, אני הייתי שובבה קצת, התגנבתי וראיתי את זה. ואנחנו בחזרה תפסו את אבא שלי. הכניס אותו לבית סוהר, נשאר שם יומיים בתוך הקלבוש. היה כזה מין צינוק בתוך המחנה, בתוך כן, ג'אדו. כן, בתוך ג'אדו. צריף כזה, או חדר, או ברזל. והבחור הזה שהתיידד עם הזה, ביקש מהם. סבתא שלי ישבה ליד המקלה, ליד הבית סוהר, לא יצא משם. אמרנו, בואי, רק תאכלי משהו, שום דבר עד שהבן שלי יצא. ובסוף, אני חושבת, יום וחצי, יומיים, נשאר שם, רעב, זרוק כמו כלב. ואני גם כן ישבתי איתה ובכינו ואת זה. בסוף הצילו אותו, וזה. ואחר כך הוא לא יצא יותר כבר? לא. את כן יצאת? אני לא. אני לא יוצאת לבד. אני רק זנב של אבא שלי. מישהו, אבל מישהו אחר יצא? ההוא תמיד הלך, ההוא חבר עם ה... הוא מתיידד, אולי גם קנה, אולי גם לקח ונתן לעניים, אולי עזר, אני לא יודעת. בגלל שאתם הייתם בצריף גדול כזה, אז נניח מכרתם כמה חולצות, קיבלתם נניח שק חיטה, עשיתם אוכל, ויש לידכם כאלה שאין להם בכלל, אז איך... היו מחלקים. היו מחלקים. לא כל אחד לעצמו? כל אחד לעצמו. כי כשחסר, אז אתה דואג לילדים שלך. ברור שאנחנו נותנים לילדים. אנחנו, כן, ברור. אמא שלי במיוחד. אנחנו לא יכולים לבד. אני לא הולך, אני מגניבה והולך ונותנת. היו נותנים גם לאחרים שם בצריף, או שכל משפחה רק לעצמה? איזה צריף? איפה שהייתם? זה לא צריף, זה מין בלוק זה כזה. ביתן, מפה עד להודעה חדשה. אותי מפה, תראי, דאגו, כל אחד דאג לעצמו. אבל הם מחלקים לנו כל יום, מביאים 3-4 שקים של לחמניות. לחם, כמו לחמנייה, כמו פיתה, גודל הלחם כמו פיתה. כל אחד שתיים, לכל אחד שני נפשות. מי שצריך היה להתקיים רק מזה, היה כן, כן. במצב קשה. מתורבי מרעב, מתורבי מטיפוס, מתורבי מכינים. והמשפחה שלכם, כאילו המורחבת, הדודים, כולם... חלינו, חלינו. אבל כולם נשארו בחיים. נשארו בחיים. גם כולל הסבא והסבתות. כן, כן. אני חליתי בטיפוס. אמא שלי חלתה בטיפוס. הדוד שלי היווה חלה בטיפוס, וסבתא שלי כשראתה שבן שלה חולה נדבקה, כאילו שהיא גם היא חולה, אבל לא הייתה חולה. אבל כשבאו, נגמרה מלחמה, ובאו הבריטים, והצילו מה שנשאר. כשאת חלית זה היה כבר בסוף? בסוף, כנראה בסוף, כן. וחילקו לנו בסקוויטים.
אני זוכרת את את הלחמנייה כמו שהיום מחלקים באולמות. לראות דבר כזה, זה משהו. והתחלנו לאכול, אבא שלי ואמא שלי לא אכלו את שלהם, שמרו את זה לזה. אחותי שרה הייתה קטנה, היא עדיין אולי אכלת משהו קטן, לא יודעת. רגע, היא, כשאתם הייתם שם היא כבר הלכה או שהיא עוד הייתה ממש תינוקת? היא לא הלכה, היא הייתה תינוקת על הידיים, והיה אמריקאי או בריטי, לא יודעת, וראה אותה והשתגע. לקח אותה על הידיים ואומר, היא כמו הבת שלי, יש לי בת בשם הזה. הוא לקח אותה. והביא לנו עוד ביסקוויטים, והביא לנו עוד דברים, והביא... הוא לקח מהמחסן והביא לנו בשבילה. תתנו לה לאכול, שתשמיד את זה. היו גם ערבים שהיו באים לגדר של המחנה והיו מוכרים כל מיני דברים? לא נתנו למכור? אף אחד, שום דבר. אנחנו היינו מיועדים להריגה. מה ששמעתי שהם לא הספיקו לגמור את הרכבת. אתם אבל אז לא ידעתם את הדברים האלה. לא ידענו, אולי... לא היה בכלל קשר עם העולם החיצוני? אולי ידעו, אולי ידעו. אולי הוא ידע וסיפר לאבא שלי, אבל אנחנו לא ידענו. פרג'ון? פרג'ון. אומרים שהרכבת צריכה להגיע עד לכאן, ואחר כך יקחו את כל היהודים לרכבת לזה. אז ונכנסו אמריקאים או אנגלים, לא יודעת מי זה, והצילו אותנו. אבל ספרי לי קודם קצת, לפני שאנחנו מגיעים לאנגלים שנכנסים, קצת על החיים במחנה. היו דברים שהייתם צריכים לעשות, זאת אומרת, לעמוד כולם באיזה מגרש שיספרו אתכם, או דברים כאלה, היו שהיה צריך לעשות משהו? הגברים עושים להם מסדר כזה. הבחורות לא ראיתי, בחורות, אבל יש אחת שהיא ילדה תינוק מחוץ לנישואין, וזרקה אותו, והתחילו לחפש ולבדוק. באתי לדודה שלי, אמרת לה, גם אותי יבדקו. לא, את ילדה, לא יבדקו אותך. והיא זרקה את התינוק שלה, כנראה שילדה לבד מסכנה, באמת, וזרקה וגילו אותו. והתחילו לחפש את כל הבחורות, לבדוק מי עשתה את המעשה הזה. במקרה אימא של הבחורה הזאת גם כן ילדה תינוק, אבל תינוק חי. אז היא אמרה, אחד נולד לאחד חי ואחד מת. אני זוכרת את זה, הייתי אוהבת לראות דברים. זאת אומרת, גם במחנה היית ככה מסתובבת עם העיניים פתוחות והאוזניים פתוחות. כן, עם הלכלוך שלנו, עם הסמלה כזאת שהיא מהרוב שלא מחליפים, היא הייתה כמו... כמו אסבסט. כמו הקשה? כן. היו שם מים להתרחץ? היו מים, כן, בסוף בסוף המחנה היה מים. אבל מה, כשמחפשים איזה משהו, בא זה, טוב, זורק להם את הדלי עם את הגיגית עם הכביסה שלהם, זורק. תמיד כלילו, תמיד. אין דבר, ייכנס מישהו ויגיד שלום. וביום שצריך ביום שצריך להגיע המפקד הגדול שלהם, עלינו לקשט את כל המעבר. עכשיו, בכניסה של האוהל שלנו, זה האוהל, הצריף הזה, יש סדין, יש סמיכה, וילון. אז היו לובשים פעם, את יודעת, יושבים שרי, את מכירה את זה שרי? אבל שרי טריפוליטאי, לא יודעת אם ראית ערב חינה. אני מכירה את השרי ההודי. לא ההודי. את לא ראית ערב חינה טריפוליטאי? יש בהם לובשים דבר כזה. אז לוקחים אותו, עושים אותו כמו פרח מלמעלה, ומקשטים, והכניסה תהיה, וכולם עומדים מבפנים, לא בחוץ. כולם בפנים, והוא עובר ומקלל. ומקשטים את כל הזה, רק שהוא בא, שוטפים את הרצפה, מה לא עושים? לא היו לנו חיים טובים שם. אבל כל זה אמרנו, שלא מתנו מטיפוס ולא
ולא הרגו אותנו. אתם הייתם שם ככה כל תקופת החגים, כמו שעכשיו, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, גם בחנוכה לדעתי אתם הייתם שם. את זוכרת משהו מהמחנה? לא ראיתי שחגגנו. איך ניסו לעשות משהו? לא ראינו שחגגנו. לא ראיתי שחגגנו. אבא, אבל היה הולך להתפלל שם? אין. היה אין. מין, עשו לא היה, לא תפילה, לא כלום. לא עשו בית כנסת מאולתר כזה? שום דבר, אין, אין כלום. רק ביתנים, ביתנים. אולי, אולי איזה 20-30 כאלו מפוזרים בתוך הסהרה הזאת. וכל, כל... זאת אומרת, זה חול? האדמה שחול? בתוך, האדמה... בתוך הביתן? לא, בחוץ. בחוץ חול. חול. חול, אבנים, אבנים גדולים. יש אבנים גודל של... סלע. גדולים מאוד, כן. בכל מקום מפוזרים. אז אנחנו היינו, כשמשחקים מחניים, היינו מתחבים מאחרי האבן. היינו קטנים ורזים. מקלות. בלי אוכל, אוכל כמעט ואין. גם מה שהיה קצת, בקושי. על מה, מה היה האוכל שהכי התגעגעת אליו? שהכי, אז שהיית שם חלמת לאכול? לא חושבת שחלמתי. תתני לי רק חתיכה לחם לנסבה, מספיק. את היית באה לאמא או אבא ואומרת אני רעבה, אני רעבה, או שהבנת ש... לא זוכרת. זה מה יש? אח שלך שצעיר ממך בשנתיים, הוא כל הזמן היה שם יחד איתך, או שהייתה לו קבוצת ילדים לא, בגיל ביחד, שלו? לא, ביחד, כל הילדים ביחד. כל הילדים ביחד, לא, בנים לפי, בנות. לא לפי גיל? לא, בנים, לא, איזה גיל? כי שנתיים, את יודעת, בגיל בסדר, הזה כולנו זה... כולנו ביחד, אנחנו קבוצה, קבוצה. יושבים באיזה חדר, מספרים איזה בדיחות בערב, וביום, אחרי צהריים, יוצאים משחקים. רואים שהשטח שקט. יוצאים. אנחנו גם כנראה ידענו, ידענו איך להתנהג. אתם גם הייתם שם בשיא הקיץ, נכון? זה... קיץ היה, כן, כן. שיחקנו ורצנו ו... ונראים זוועה, גם רזים, גם בגדים ישנים, גם קרחות. כל היופי שלנו הלך לעזאזל. אין לנו כלום. וחלק גדול היינו במעברה ביחד. חזרנו במעברה בבית ליל כשהיינו. לפעמים אנחנו מספרים מה שהיה ומה שלא היה. אז... את אז הבנת את, את, כל ה, את כל המצב שאתם נמצאים בו, שרק אחר כך יותר לא מאוחר הבנו, ככה לא הבנו, בדיעבד? לא הבנו מה קרה פה, למה הביאו אותנו לפה. על ההרג לא שמענו. מבחינתך, הבעיה העיקרית שם הייתה שלא היה מספיק אוכל? לא, כי את הרי כילדה לא הבנת את כל הדאגות כן, של המבוגרים. כן. אז, אבל, אז הדאגה שלך... שלנו, שבצריף, אפילו אין לנו איפה ניתוח רגליים. תני לי רק מיטה, כמו לישון, כמו בן אדם. זאת אומרת, אין. אנחנו הייתם שישה... על מזרונים? למזרונים, שמיכות. איפה מזרונים? אבא שלי היה יושן על הארגז ההוא, עם הרגליים למעלה. סבתא שלי, אני, אמא שלי, אחי ואחותי הקטנה. על הרצפה כולנו, ארמה, ערמה. על, על הרצפות? הרצפה, על השמיכות, כן. האמת שמיכות. שלדעתי להתכסות לא היה צריך שם לא בחום היה צריך, שהיה. כן. אחד נוחר ואחד זה, סבתא שלי. וחיינו, חיים קשים קצת, אבל... היה לכם אבל כל הזמן אוכל מעבר ללחם הקטן הזה ש... שהם נתנו? את יודעת, מהקמח הזה, כוס קמח, אפשר להכיל שבוע, משפחה שלמה. עושים אותה מין דייסה כזאת, קצת פלפל וקצת זה, ונותנים לכל אחד אחד קצת, רק, ש... שלא, רק שלא ייגמר, מבינה? והלחם היה מלוכלך, אם יש להם, לא מנופה, יש בהם, את מכירה את הסוס, אנחנו אומרים סוס, תולעת, תולעים לשחורים בתוך הקמח, תולעים לבנים, החוט של ה... החוטים של השק, אנחנו הכל, מוצאים. הכל היה בתוך מוצאים, הלחם. מוצאים, ואוכלים.
אפשר לאכול דבר כזה, אבל אנחנו ילדים. היה משהו שהיה שם לאכול ואמרת לו את זה, אני לא מוכנה לאכול? מה היה? אם בישלו קצת סולת או קצת זה, בלי טעם, בלי זה, אבל העיקר שהמעיים השתיקו קצת, מבינה? זאת אומרת, ירקות, פירות, זה אין על מה נדבר. הדבר לא, העיקרי ירקות, שהיה לא שם זה או לחם, לחם או, קצת, כן. או קצת סולת, או כן. קצת אורז, או כן. דברים כאלה. זה מה שהיה שם לכולם. אבא שלי חילק מהעצים, נתן להם, כל אחד עשה קצת. את העצים אתם הייתם צריכים למעשה רק לבישול, נכון? רק לחימום לא היה צריך. לא, שם. לא, רק לבישול. כל אחד עשה לו מין זה שלוש פירות. כל אחד השיג מפה ושם מה שזה. ועשינו, נתן להם גם את הריחיים, מי שרוצה זה. הריחיים הציל הרבה אנשים שם. וככה זה. והמכונת תפירה של אמא היא עבדה עליה הרבה או זה היה תקופה קצרה? עד שלא נתנו לו לעבור. עד שתפסו את אבא שלי. אחר כך הפסיקה. כשחזרנו, הכניסו אותה, את כל הבגדים שלנו בתוך מכונת כביסה, מכונת חיטוי, צהוב. המכונה יותר חווה מהחדר הזאת, וארוכה מפה עד לחצר שלי, כשחזרנו. הייתם שם, אני חושבת, משהו כמו... לא יודעת כמה. נדמה לי איזה 8 חודשים, לא, משהו יותר, כזה יותר. ואני מתארת לעצמי שכשהגיעו האנגלים, אתם מאוד שמחתם. שמחנו. אפילו עוד יותר כשראיתם אותם קודם בבנגזי. כן, שמחנו מאוד. והם טיפלו, רופאים, בדקו כל אחד ואחד. שמו אותי באמבולנס, לקחו אותי לטריפולי. אגב, אמרנו שהמשפחה שלכם כולם נשארו בחיים, אבל היה מישהו שהכרת שנפטר שם? כאלה שהיו נניח שכנים או קרובים רחוקים? לא, באמת או... אני לא זוכרת. אני יודעת איזה 600 איש נהרגו שם. שנפטרו מטיפוס או מרעב? מרעב, מטיפוס, ממחלה, זרוקים ככה לרצפה. אז באו, שמו אותי באמבולנס, אחד שמר עליי. אתה אז היית חולה כשהם הגיעו האנגלים. כנראה מצאתי חן בעיניו לקצין הזה או חייל, כל הזמן היה קורץ לי. זה לי ככה, ואני, יש לי חזקתי להרוג אותו, אני יודעת שזה דבר לא טוב. אבל לא ידעתי מה להגיד, הסתכלתי ושתקתי. הגענו לבית חולים, אמא שלי גם כן הייתה. אמרת לך, סבתא שלי עשתה את עצמה שחולה, והדוד שלי זה כמעט עיוור. בחור רווק, לא התחתן. היינו בארץ. הגענו לטריפולי, שמו אותי אני ב... זאת אומרת, אבא והאח נשארו עוד... אבא ואח... וסבתא שלי, ואחותי הקטנה שרה. נשארו. אבל אמרו לי שאחי גם כן חלה, רק אלוהים הציל אותו. הרופאים הבריטים האלה הצילו אותו.